את הסרטונים, אתה ערכת אותם, בשביל זה אני יושב פה. להגן עלינו, להגן על כוח 100. ניסית לדבר איתו? לא! אני לא רוצה לדבר איתו. הם אנשים פסולים מבחינתי. יש לנו תקשורת אחרת, יש לנו התנהלות אחרת. אני לא כנס לפוליטיקות ולתקשורת וכל הדברים האלה, ואנחנו יודעים בדיוק את הלך הרוח. קודם כל, שמחתי מאוד שהימין יודע להתעורר בארץ ישראל. אני לא רוצה להיכנס לימין ושמאל, אבל זה בסוף יוצא ככה, זה לא יעזור כלום, כי הצד הימני הוא זה שקם. עם ישראל יודע להתעורר כשצריך. רק אל תפרצו למחנות. את זה אל תעשו. אל תעשו את זה. זה פשוט פוגע בנו, בשם הטוב שלנו. אתם יכולים להפגין, תשמרו על החוק. אנחנו שמרנו על החוק במכלאות בזמן הכי קשה. אני הרגתי אנשים ונהרגו לי אנשים. עברתי קרבות, והפעם הראשונה שנכנסתי למכלאה, חטפתי סתירה מזה. זה לא קל להיות מול אנסים, רוצחים זה רצח 7, זה אנס 8, זה ככה, זה ככה, וזה ככה, וכולם יודעים בדיוק מה המחשבות שעובר לך בראש. אבל החוק עומד לנו מול העיניים כל הזמן.